שלום, השר טרופר, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אני זורם איתך ישר למה ששמענו כאן, אומרת חברת הכנסת גילה גמליאל, הממשלה הזאת סיימה את דרכה באופן תיאורטי או רשמי, וזה רק עניין של זמן עד שהיד תחליק לכם מקרנות המזבח. הממשלה מסיימת תפקידה רק שהיא מתפזרת, אנחנו עוד לא שם. זה נכון שמבחינה פוליטית המצב הוא מאתגר, אבל אנחנו לא מרימים ידיים. המדינה הזו לא צריכה עוד בחירות חמישיות בתוך שנתיים. יש ממשלה שעובדת טוב למען כל האזרחים, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, והיא צריכה להמשיך לעבוד. נעשה את הכל שכך יקרה. אבל אומרת חברת הכנסת גמליאל, רגע, לא צריך בחירות, גם אנחנו לא רוצים בחירות. יש פה מפלגה עם 30 ומשהו מנדטים, תתכנסו נא מתחת לכנפינו, ויאללה, יש ממשלה של 70-80 אפשר להקים פה ממשלה לאומית. למה שלא תלכו עם נתניהו? תראה, אני חושב שגם גילה יודעת, ואני מכבד אותה ברמה האישית, שנתניהו כבר ניסה 4 פעמים לבנות ממשלה, לקח את המדינה הזו לעוד בחירות ועוד בחירות, ולא הצליח. וגם עכשיו במתמטיקה הפשוטה, אין לו את המספרים שנדרשים כדי להקים ממשלה, ולכן זה בעיניי לא על הפרק. עכשיו צריך לחשוב איך ממשיכים לעבוד קשה בשביל האזרחים. יש עוד הרבה מאוד עבודה. המדינה שלנו לא צריכה עוד בחירות. היא לא צריכה בחירות. איך אתם תשרדו אבל? זאת השאלה. אמרת, הפוליטיקה מאתגלת, ואני מסכים איתך לחלוטין, הפוליטיקה ממש מאתגלת. אתם צריכים אצבעות בהצבעות, אתם צריכים את רע"מ. האם אתה יכול לבשר לנו שרע"מ תצא מן ההקפאה בקרוב כדי לשוב אל שורות הקואליציה? תראה, אני, ממה שאני שומע מחבר הכנסת מנסור עבאס, הוא יודע שהדבר הנכון לכל החברה הישראלית, גם בוודאי לחברה הערבית, זה להמשיך שהממשלה הזאת תתקיים. יש הרבה מאוד דברים טובים שאנחנו רוצים עוד להספיק לעשות. אני מסתכל על התחומים שלי בתרבות וספורט. יש הרבה מאוד פעולות בתוכנית החומש לחברה הערבית, שעכשיו בדיוק יוצאים לדרך. נראה לי חבל לכולם, לכל הישראלים, ובוודאי למי שרוצה לצמצם פערים, ללכת עכשיו לבחירות. אני מאמין שעם חזרה שלנו למושב הקרוב, גם רע"מ תהיה שותפה בהצבעות של הממשלה ונוכל לקדם דברים. מעבר לזה, צריך להגיד שיש דברים שלא אמורים להיות במחלוקת בין קואליציה לאופוזיציה, ואני רוצה להאמין שיש דברים שגם האופוזיציה תצביע בעדם, אם הם טובים לכל החברה הישראלית. אבל זה קצת מופרך שתצפו מן האופוזיציה להציל אתכם, חבר הכנסת חילי טרופר, השר חילי טרופר, זה קצת מופרך לצפות שהאופוזיציה תבוא ותגיד, אוקיי, נו, אז יש להם חוק טוב, וניתן להם את זה כדי שיגידו שהם העבירו את החוק הזה. עזוב את זה. אל תצפו מהם להצלה. בסדר? ואנחנו לא בעידן התמים. התמימות מתה. בואו נדבר על פוליטיק. מה עושים כשאין את האופוזיציה הלאומית האחראית, you name it, שאתה רוצה? קודם כל, לגיטימי בעיניי כמובן שהאופוזיציה רוצה להחליף את השלטון ושתעשה את זה. ועדיין גם לגיטימי בעיניי לצפות שיש מקומות שבהם לא הכל זה משחק פוליטי. אני אתן לך דווקא דבר קטן, יש כמובן את הדברים הגדולים, חוקי הביטחון של מדינת ישראל, ששם אני רוצה להאמין שגם הם יגלו אחריות. אבל גם נגיד על חוק אלימות בספורט, בסדר? שזה אני מקדם. מה, האופוזיציה תצביע בעד לאפשר את המשך אלימות בספורט, או תצטרף לחוק הפשוט הזה שנותן כלים להילחם באלימות בספורט? ולכן אני רוצה להאמין שבחלק מהדברים נצליח להגיע להסכמות. חלק לא, נכון, דברים חשובים בעינינו יידחו בינתיים ויחכו לרגע הנכון שבהם יהיה לנו רוב. נמשיך לעבוד קשה, תשמע, אין לי איזה קסם. אני רק מכיר אפשרות אחת, לעבוד קשה למען אזרחי ישראל. אוקיי, עכשיו, מה לגבי הדיווחים על השיחות של גנץ עם הילד שקד, עם החרדים? משהו מתבשל מתחת לפני השטח? אתם תנסו, אולי, אם הממשלה הזאת לא תשרוד, להביא את ראשות הממשלה לגנץ? עם הליכוד אולי? לא, לא, לא. כל התסריטים האלה בכלל לא על הפרק. הגיוני ששר הביטחון ושרת הפנים יושבים ביחד. גם אני יושב לא מעט עם הילד שקד, כי יש לנו הרבה עבודה משותפת. ואנחנו, כן, גם בני גנץ וגם אני, מדברים גם עם החרדים. הם אחים שלי. אז יש לנו מחלוקות, הם באופוזיציה, אבל אני לא מוצא סיבה להחרים אחים שלי, גם אם יש בינינו פערים. אבל שום דבר מזה לא קשור לאיזשהו שלטון חלופי, זה לא על הפרק. אנחנו מכוונים רק לדבר אחד, לאפשר לממשלה הזו להמשיך להתקיים ולעבוד. אוקיי. עכשיו, אתה אומר שזה הגיוני שיפגשו. יש נושאים מאוד רגישים עבור הימין, אוקיי? הנושא של חומש, הנושא של פינוי, הנושא של כל מיני דברים שהם רואים באיזה סוג של אצבע בעין. ואני תוהה האם אתם במרכז, מרכז שמאל, לא הגעתם לנקודה הזאת שאתם קצת זכוכים. לא רק אתם, במפלגת העבודה, במרץ בוודאי, ששם כל פעם אתה מוצא לעצמם איזה מין התבטאות הזויה שיוצאת משם, כאילו כדי לחבל בממשלה. האם אתם מבינים שזה חייב להשתנות כדי שזה ישרוד, או שמה
עוד יום יומיים נקום בבוקר שוב עם פיצוצים. תראה, אני לא יודע לדבר בשם השמאל, בשם ארץ ועבודה, אני מקווה שגם הם יגלו אחריות. כחול לבן זו מפלגת מרכז ישראלית, היא מבינה את האחריות שנדרש מכולנו, לא למשוך לקצוות כרגע, ולתת לרוב הישראלי, למרכז הישראלי, את הביטוי הכי מדויק שיש. יש הסכמים קואליציוניים, גם אנחנו וגם השמאל וגם הימים בממשלה הזו, חתומים עליהם, בין השאר בנושא בנייה בהתיישבות, ויש מטה שתקודם בקרוב, בדיוק כמו שהתחייבנו, והיא תקודם בתבונה ותחת כל האחריות הביטחונית. אני בעניין הזה סומך לחלוטין על בני גנץ. ואני מציע לכל הצדדים בממשלה הזו, בוודאי לקצוות, להוריד רגע את הטון, להפסיק להתעסק באיך מפרקים את הדברים, אלא באיך מחברים את הדברים האלה. זה נכון גם לקואליציה הזו, ובמובן יותר רחב, זה נכון בכלל לחברה הישראלית. בטח בשבוע כל כך רגיש ומורכב, הייתי מקווה ומתפלל, בעיקר אנחנו שומעים קולות קצה בימין שהתחילו לכבוש את השיח פה. בוא, כל השנה יש את המגפון לקצוות. אני רוצה שלפחות בימים האלה, ואני דואג לזה בחלקת אלוהים הקטנה שלי, טקס המשואות, שהמגפון יהיה בידיים של הקול המתון, של הקול של הרוב הישראלי, שכל השנה לא מספיק שומעים אותם, כי הם לא מספיק מגדפים ומנעצים וסונים. אבל רוב החברה הישראלית אוהבת, רוב החברה הישראלית רוצה שותפות וחיבור, לא בלי מחלוקות. והימים האלה הם הימים שאני אעשה הכל, כדי שהקול שלהם הוא הקול שיעדיד וישקף את הטוב שיש בחברה הישראלית. אוקיי, אך אפרופו זה, אתה מתכוון להיעדר מטקס בבית תלמין כזה או אחר? אתה חושש מקריאות בוז? איך אתה נערך ליום הזה? על רקע הקריאות השונות. אז אני אגיד שני דברים. קודם כל, אתה תופס אותי בבית שמש, תכף אני אכנס למשפחת גולד, ננחם על מות בנם. וכדאי שכולנו נזכור את הרגעים שבהם כולנו ביחד. אני אלך כמו כל שנה לבית העלמין, ואני הפעם אבוא כנציג ממשלה. אגב, אני מגיע לבית העלמין של רמלה כנציג הממשלה. זה בית העלמין שאני כבר 21 שנה מגיע אליו, קודם כל כחבר. יש לי שם חבר, לירון שרביט, זכרו לברכה, שקבור שם, שירת איתי ביחידת דובדבן, נהרג בפעילות מבצעית. ואני אגיע לשם ואגיע גם כשר בממשלה. אני שומע את הקולות האלה, אני מתעצב עליהם. אני בוודאי לא אריב עם משפחות שקולות, אבל כדאי גם לזכור שמדובר ב-40 משפחות שקולות שביקשו שלא נבוא. יש אלפי משפחות ישראליות שהן שקולות, ומהם לא שמענו את הקריאה הזו. והלוואי שלפחות ביום הקדוש הזה בשנה, הפוליטיקה תישאר מחוץ לבית העלמין. אני מניח שהיו שנים של משפחות בצד השני היה מאוד קשה עם השלטון, ואני מניח שהגיעו שנים של משפחות אחרות יהיה קשה עם השלטון. תמיד ידענו, כולנו, להשאיר בצד את הצד הפוליטי, ולחבק ביחד את כל הישראלים, כי כשיצאתי לקרב עם חברים שלי, אף אחד לא שאל מה הדעה הפוליטית שלי, לא שאלו אם אני ימין או שמאל. יצאתי בשביל המדינה הזו, ואלה שנהרגו, נהרגו בשביל המדינה הזו. אתה יודע, ביום שישי האחרון דיברתי עם פרי שרביט, אמא של אירון, חבר שלי ששירת איתי, ושאלתי אותה, תגידי, כשאני בבית תלמין, מה חשוב לך שאני אגיד? והיא אמרה, דבר על קצת פחות שנאת אחים וקצת יותר ואהבת לרעך כמוך. אז אני מקשיב לבקשה שלה, והלוואי וכל החברה הישראלית, לפחות ביום הזה, תקשיב לבקשה של פרי. תגיד, ההחלטה שלכם לגבי הזיקוקים, שהיא כמובן עוררה דיון ציבורי, אתה שלם עם ההחלטה הזו לנוכח מה שהיה פה בימים האחרונים, או שאולי הלכתם רחוק מדי? אני שלם לחלוטין עם זה, ואם עוד היה איזה רגע שהיה לי ספק, אז מאות, לא פחות מזה, מאות החבר'ה עם פוסט-טראומה, שכותבים לי ומדברים איתי ואומרים שזה פעם ראשונה, מאז שהם חזרו משדה הקרב, שהם יוכלו ביום העצמאות לצאת מהבית ולהשתתף בשמחה שלנו, הסירו כל ספק שאולי עוד היה לי. אני אומר גם לחברה הישראלית, תראו, גם אני גדלתי על הזיקוקים. גם לילדים שלי אמרתי שלא יהיה זיקוקים והם התבאסו לרגע. אבל אחרי שהסברתי להם, כולם הבינו, אנחנו מסוגלים, כחברה שיש בה ערבות הדדית, לוותר על 5 דקות של מראה יפה בשמיים, כדי לאפשר לחבר'ה האלה שאנחנו שלחנו אותם לשם, והם חזרו משם פגועים, להשתתף בשמחה שלנו. המראה של נדיבות לב ושל ערבות הדדית הרבה יותר מרשים ויפה בעיניי מכל מראה של זיקוקים בשמיים. חבר'ה האלה כאבו מספיק, שילמו מחיר מספיק יקר, בואו נחסוך להם את הכאב הזה. אני שמח שעשרות רשויות הצטרפו לקריאה שלנו, ואני מאמין שבתוך שנה או שנתיים לא יהיו עוד זיקוקים בישראל, תהיה רק ערבות הדדית, יש דרכים אחרות לחגוג בטקס המשואות המרכזי בהר הרצל, יהיו השנה פירוטכניקה שקטה ויהיו רחפנים, יש דרכים לשמוח גם בלי להכאיב לאחרים. לפני סיום, השר טרופר, באוגוסט, כשאנחנו ניפגש, הממשלה הזאת עדיין תעמוד על רגליה? קודם כל ניפגש באוגוסט בכיף. מה יהיה אז? אני לא יודע.
אתה יודע שהנבואה ניתנה לשוטים. אני 3 שנים בפוליטיקה, זה לא הרבה, אבל הספקתי לשמוע הרבה מאוד אנשים שקבעו בדיוק מה יהיה ונתנו את הנבואות הכי בטוחות, וזה התבדה. ולכן מי יודע מה יהיה. ממחר בבוקר נמשיך לעבוד קשה כדי לקיים את הממשלה הזו ולשרת גם את מי שנגד הממשלה הזו וגם מי שבעדה, כולם אזרחי ישראל. תודה רבה, השר טרופר. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה. תודה.